היי. איך נראו החילונים לפני 40 שנה, 50 שנה? חבל שאני לא יכול להראות לכם את החתונה של ההורים שלי. זה כמו חתונה חרדית, אבל צנועה היום. זה כמו, לקחת אותי פרויקט היום, אני רואה. זה כמו חתונה חרדית צנועה היום. לא מודרנית. הבנות עם ליפה. היה פעם אופנה כזה של פופ, זה נקרא פופ. פופ. ליפה כזאת, אתה יודע, הסקוט של שבת, אתה יודע, יש לה טלטלים, אתה יודע, משהו מזיק, מפחיד. לא סוחט, לא, לא, כלום. מכנסיים שם, וואל. בקיצור, הם בוטים כאלה, כמו כמין לצעיפים כאלה היו באות. קיצור, עם סמיכה, משהו כזה, אתה יודע. מקסימום נפלת בקרטון. זה חתונה חילונית. וגם הגברים. איך נראית חתונה חילונית היום? שלא תדעו מצוות. מחלוק לי, וזה חוף הים. או טיול באיים הקריביים. זה חתונה. שזה רוקד עם זו, וזה רוקד עם זו, וזה מסתבך עם זה, וזה סבתוכה, וזה הסתבך שמולעד. הקלה רוקדת עם הדוד של החתן, והדוד של החתן רוקד עם הקלה, ו... כמו שאמרתי, ו... סדום ועמורה. הם בכלל לא מרגישים בזה כלום, כי מי שבג'יפה הוא לא מרגיש שהוא בג'יפה. ואחרי שנתיים... אחרי שנתיים, הם מרגישים משהו בקשר לקוי. והם באים ליועץ נישואין שהוא גרוש 4 פעמים. ואומרים, ובכן, תראו. על פי הנתונים, אולי גם שיקחו לכם קצת פרי, אוויר. אתה תיקח לך חיים חדשים, ואת גם חיים חדשים. ותראו, זה הדרך הפרפריות, האינטלקטואלית, האידיאלית, האינדיבידואלית, של המוח האינסטנסיבי והאינטנסיבי והאינסטנגרמי והקילוגרמי והאינפנטילי שבמוח. הוא מייצר כל מיני מולקולציות של מולקולציה של המוח עם כל מיני אנזימים וכרומוזומים של הקרנה של הדודה של הסבתא שלך. ולכן הייתי ממליץ להיפרד כמעה. מה זה כמעה? 50 שנה בערך. מה זה? מה זה בית? סיפרתי לכם, כן? שהייתי ברמת אביב. כל אחד יש לו שם חביבי 4 משטחים של ויז'ניץ. זה הבית שלו. צריך קוד בבית, שלט. ועדת איפה אני נמצא, אני עכשיו בסלון. פני ימינה, פני ימינה, פני ימינה. רואה את המטבח? קח ימינה. סע ישר לחדרי. זה הבית שלה. אבל הבית ריק מתוכן. כמו שאני אומר, הוא חוזר בליל שבת לבית, והוא שואל, איפה יוגב? אמרו לו, הוא הלך חומוס לנגב. ואיפה ימית? היא הלכה להשקוט את הכלנית. ואיפה יואב? הוא הלך להוציא לאשר יצר את הכלבלב. יפה. הלך להוציא את הכלב לאשר יצר. הוא הולך עם הכלב ככה, זה מוכר כלב. אתה עשית את הדברך שרצה? יאללה, משיך בבית, יאללה. יפה, כל הגנת ברכה, יפה, כל הגנת. מהסידור. ליל שבס, הוא אוכל קרונפלקס, שגם עבר לו התאריך. אתה מגיע בליל שבס לבני ברק. בית 40 מטר, 16 חדרים. סוגרים קוביה לנחמן, לרבקי, ללחמי, שפרטיות. אתה נרס כאילו אחד על אלון הפארק לדשא של המרות. אבל אתה רואה אבא, מלך בגדוד, באים הילדים, זה ראש ישיבה, זה ראש כולל, עם הנכדים, מבריחים, בני תרם, זה יודע שרס, זה שולחנוך, זה לא בכולל, זה נפרנס. ליגיון של מלך, זה זורק איזה וורד, זה איזה עברה, טיפים לחיים, כולם בשמחה אמיתית. איך פורים נראה אצלנו? רבותיי, אנחנו שותים יין, מה קורה לנו? מה קורה לנו שותים יין בפורים? איזה דבקות, רבותיי, גם האנשים הכי סגורים בעולם, פורים נפתח, עוד להפיר, אח אלוקים, איי. אמרתי לכם, היה לי שכן שהיה דייר בית, כל המשגע אותנו על הדניות, על העציצים ועל השתילים. אמרתי, די, דחי לכם השתילים, די, די, שבת, די, רבה הראשי של קלנית, די.
כל המדבר, די עם הדרכים, הבניין מלוכלך, די, הוא שגע אותנו, הוא פדנט כזה. כשאתה בפורים, נכנס אל הבית, אומר לי, רב גלזר, למה אני לא רבה רוחבר? מה, אני אגיד לו, תשחרר את הגילה? למה אני לא רבה רוחבר? רבה רוחבר אולי הגנן. הוא בוחר! הוא בא לי עם הטייסס ובבא קמא דף י"ז עמוד ב'. למה? למה? רבותיי, לכו לישיבה פשוטה. יש מישהו כלולי. פתאום תראו, זה זורק משפט, זה עונה, משפט, אתה שומע? היום מסרתי שהוא כלולי לצלו בכולל, זו חקירה של הבחור וסרמן. לגבי דיחוי במצוות, אם זה בעצם, עוסק במצווה, פטור במצווה, אם זה בעצם, ושם הרב חולון מביא שם בפרק כמה דחגיגה חילוק בין אם המצווה היא כוונה מסוימת, כמו שופר, תפילין, או כמו תפילה וכמו לימוד התורה. התלמידי הרב שמעון בר יוחאי וחבריו, שהיו מפסיקים לקריאת שמע ולא מפסיקים לתפילה. מה זאת אומרת? לפי הרמב״ם שתפילה זה דאורייתא. אז למה לא מפסיקים, למה תפילה? אם קריאת שמע תפסיק ושזה דאורייתא, גם תפילה זה דאורייתא. לפי הרמב״ם זה מובן, אבל לפי הרמב״ם מה הדין? עכשיו בכל עוד משהו נפלא, הוא אומר תירא זה מצווה שאין לה כביכול נדחית, הרי לא רואים בתירא עוסק במצווה בתור מהמצווה. אם יש לנו עכשיו תורה למשל, אני עכשיו עוסק בתורה, הגיע לי עכשיו אני, צריך להביא לו כסף? כן. למה? הרי עוסק במצווה בתור מהמצווה? יש בזה הרבה תירוצים. רבי סרדה המצר אומר שבתירא כל מילה היא מצווה. כמו שאומר הגויין בשנות אליהו. ולכן בגלל שכל מילה היא מצווה, לכן או שאני לפני המצווה או שאני אחרי המצווה, כן? ולכן אין דין שלא יסיק במצווה פטור מהמצווה, אין דין. יש חולקים על זה. הגאון רבנו זלמן אומר שכל זמן שאדם לא סיים את כל ההלכות, גם מצווה עוברת הוא פטור ממנה. יושב תלמד. כמו הגאון רבנו זלמן. הברוך מורטר אזרחי בברכת מרדכי, הוא גם אומר, הגאון רבנו זלמן, הלכות תלמוד תורה. מביא את זה בספר שערים המצוינים בהלכה. שכל מה שאדם לא סיים את כל ההלכות, גם מצווה עוברת, הגמרא שם במועד קטן דף ט', הגמרא שוחלקת, פעם ראית ידעו אורח חיים בן תפלס, פעם ראית ידעו פלס מאגב רגליך, ואחרות אחרי הכל, פעם אחת אמרה שכן צריכים להיות סוחר במצווה, פעם אחת אורח חיים בן תפלס, רגע תחליט, להיות סוחר ללמוד רק תורה, או גם מצוות, אומרת אמרה, כאן מצווה עוברת, כאן לא עוברת, אומר הגאון רבנו זלמן, דווקא שלמדת את כל התורה, לא למדת את כל התורה, אין שום מצווה עוברת בינתיים, עד שידעת כל התורה.